שלום לכם באי כנס קיסריה, שלום לך ירום אריאב, מברך אותך על משימתך החדשה ועל הניסיון להביא מחשבה מכמה גופים, הציבורי, האקדמי וכמובן העסקי, למען כלכלת ישראל. אני רוצה להגדיר מהו היעד העיקרי שאני רואה. אנחנו מדינה מאותגרת, אנחנו המדינה המאותגרת ביותר עלי אדמות. יש מולנו הרבה אתגרים, אבל קודם כל האתגר הביטחוני. והאיום הביטחוני עלינו הוא כמו של שתי מעצמות יחדיו. אין לנו תלג של שתי מעצמות. יש לנו תלג של מדינה מפותחת, אבל קטנה יחסית. הדרך היחידה, שאנחנו יכולים לממן את תוצאות הביטחון שלנו, שלובשות צורה ופושטות צורה, אבל הולכות ונעשות יותר ויותר קשורות בהוצאות טכנולוגיות, שתופחות, זה על ידי צמיחה כלכלית. לא על ידי מיסוי יתר, לא על ידי קבלת כסף מאחרים, זה לא גדל ולא יגדל בקצב, אם יגדל בכלל, בקצב שבו אנחנו זקוקים למימון הביטחון. ולכן, כדי שיהיה לנו את הביטחון הקולקטיבי שלנו, בעשור הקרוב, בשני העשורים הקרובים, אנחנו חייבים להבטיח כלכלה צומחת. כלכלה צומחת יש לה כמה אפיונים בעולם המשתנה. והעולם שלנו משתנה במהירות לא רק מבחינה אזורית, אלא גם מבחינה כלכלית וטכנולוגית. ואנחנו הצלחנו והשכלנו בעשור האחרון להצמיח את כלכלת ישראל יותר מרוב, אם לא מכל מדינות המערב, כי הבנו מה צריך לעשות כדי להבטיח את הצמיחה הכלכלית. הגדרנו את זה, הגדרתי את זה בכנסים שלכם, כשהייתי שר אוצר, בכנס קיסריה לפני עשור, ומה שאמרנו קרה. אמרנו שאנחנו נשיג מדינות רבות באירופה, שנצליח לצמוח בקצב של כ-5% לשנה, בין 4-5%, שזה מגדיל את התוצר הלאומי לנפש שלנו באופן משמעותי, אבל אנחנו לא היינו יכולים לנוח על זרי הדפנה. אנחנו צריכים להמשיך צמיחה של בין 4-5% ברמת הכנסה גבוהה יותר, הכנסה לנפש גבוהה יותר, לתוך העשור הבא, ולהשיג, לדעתי, את רוב המדינות המובילות באירופה. אין שום סיבה שזה לא יקרה. אנחנו בעידן של ידע, יש לנו הרבה ידע, אנחנו צריכים למנף אותו באופן כזה שהוא ייתן לנו את היתרון התחרותי. אנחנו גם מדינה קטנה יחסית. אנחנו צריכים להביא לצמיחה ולסגסוג של 8 מיליון בני אדם, מחר זה יהיה 10 מיליון, זה לא 100 מיליון, וזה לא 330 מיליון. ובכן, כיצד נעשה זאת? בכמה דרכים אני אציין חמש מהם. הראשון זה קודם כל למנף את היכולות הטכנולוגיות שלנו בשוק. לצורך זה אנחנו עושים דבר שמכוון בעוצמות שאינן מובנות כרגע, לתת לנו לא רק ביטחון פיזי, אלא גם יתרון מובהק בכלכלת העולם. החלק הדינמי ביותר בכלכלת העולם, זה שצומח מהר מאוד ולא בדרך לינארית, זה כלכלת האינטרנט. כלכלת האינטרנט היא כמו נמר שמזנק בשיפוע אחד מעלה. אבל על הצוואר של הנמר הזה, מאחור יש נמר קטן, חתול, בובקט קטן, שתופס אותו בצוואר. והחתול הזה אומר, אתה לא מזנק הלאה בלעדיי. לחתול הזה קוראים הגנת סייבר. אי אפשר להגן על החוזים, על הטרנזקציות, אי אפשר להגן על המידע, אי אפשר להגן על הפרטיות, אי אפשר להגן מפני חבלה, בין אם מדובר מפני אנשים בודדים או ארגונים או מדינות. אין אפשרות להגן על זה בלי היכולת לפתח הגנת סייבר, ולכן הצורך הזה הוא עצום. הוא של מדינות, הוא של חברות, הוא של אזרחים, הוא צורך עצום שהולך וגדל בקצב מקביל לזינוק הנמר. אנחנו משופעים במדינת ישראל ביכולות מיוחדות בתחום הזה. לא באופן יחסי לעולם, זה ברור. באופן אבסולוטי, אנחנו יכולים להפוך את ישראל ופועלים להפוך את ישראל למעצמת סייבר עולמית. אני הקמתי לפני שנתיים את מטה הסייבר הלאומי. אנחנו כרגע עושים מהלך להביא את המטה הזה יחד עם יחידות
עם יחידה 8200 ויחידות אחרות שלנו לאוניברסיטת באר שבע. ליד המטה הזה, ליד הריכוז הזה, בתוך האוניברסיטה, אנחנו גם מקימים פארק תעשייתי. המקום מתחיל להיות צפוף. הדבר הזה כבר מתחיל להשליך על מחירי הנדלן, לא רק בבאר שבע, זה כבר קורה, אלא גם באזורים ליד. למה זה חשוב? משום ש... אני זוכר פשוט שהלכתי בפעם הראשונה, כשנתקלתי בתופעה הזאת, לפני למעלה מ-40 שנה, הייתי סטודנט ב-MIT, גרתי על הקמפוס, ליד מגורי הסטודנטים היה מבנה ארוך, מחסן, לא מטופל, עם זכוכיות, עם חלונות אטומים ועם סורגים, ואני שאלתי מה זה, ואמרו לי, זה משהו שנקרא National Labs. אמרתי, של מי זה? אמרו, זה משהו של הממשלה הפדרלית האמריקנית, של CIA, NSA, פעם ראשונה שמעתי את האותיות האלה. וכמובן שהדבר הזה, ההשקעה, אם תרצו, אם אפשר להגיד קיברנטית, אז, אבל זה הקבלה, באוניברסיטה הביאה כמובן להתפתחות של טבעות העסקים סביב בוסטון, וזה בעצם היה עמק הסיליקון הראשון ששוכפל במקביל בסטמפורד, בעמק הסיליקון המוכר לכם. זה בעצם בדיוק מה שאנחנו עושים עכשיו בבאר שבע בצורה מבוקרת, בצורה מכוונת, על מנת להפוך את ישראל למעצמת סייבר עולמית. אמרתי שאנחנו לא נהיה, שאנחנו נהיה בין החמש, להערכתי אנחנו בוודאי בין השלוש, ואולי לא אפילו בתחתית השלישייה המובילה. ובכן, זה יעד ראשון, ויש לו השלכות עצומות לפיתוח הנגב, לרכבות המהירות והכבישים שאנחנו מביאים לשם, תחנת הרכבת שמגיעה למקום הזה, והעובדה שיש לנו סטודנטים שבאים לשם, וכמובן אלפי אנשי צבא קבע שקשורים בפעילות הזאת, וגם בפעילויות אחרות שיהיו שם. זה מימוש החזון המקורי של בן גוריון, אבל בחזון שלי זה מתממש לא רק על ידי תכתיב מדינתי והצהרת חזון, אלא על ידי שילוב עוצמתי עם כוחות שוק. וכוחות השוק הם רבים וכבירים כאן בגלל החלק הדינמי. אני אתן זה כדוגמה, יש הרבה דברים אחרים שאנחנו צריכים לעשות כדי לחבר את מדינת ישראל ואזרחיה לעולם הטכנולוגיה, למשל רשת הפייבר, הסיבים המהירה שאנחנו מניחים מקריית שמונה, לא במקרה, עד אילת, לתת נגישות לכל אחד. אלה דברים שיש להם משמעות גם חברתית כמובן, וגם כלכלית טכנולוגית מן המעלה הראשונה. זה הנושא הראשון. הנושא השני זה תשתיות. תשתיות אחרות, לא תשתיות של תקשורת ו... של מידע, אלא קודם כל תשתיות פיזיות. אנחנו עדיין צריכים לשנע גם את עצמנו וגם סחורות, ואנחנו מניחים רשת כבישים ורכבות מהירה במדינת ישראל. אנחנו התחלנו בזה בממשלה הקודמת בראשותי, הקדשנו לתוכנית רב שנתית כ-27 מיליארד שקל, 27 מיליארד שקלים, שמטרתם בעצם לחבר את המדינה הקטנה שלנו ליחידה אחת, ברשת כבישים מהירה, רשת כבישים מהירים מצד אחד, וגם רכבות, צפונה ודרומה. הדבר הזה בשילוב פתיחת מהלכי התכנון, פישוטם, קיצורם, פותח לנו משאבי קרקעות, משתמש במחיר הנדלן היקר, מחיר הדירות היקר בגוש דן, כדי לפתח את אור עקיבא ואת אפולה, ואת יוקנעם, ועכשיו בצפת, כי אנחנו בנוסף לעוגן החזק הזה של עיר הסייבר בבאר שבע, אנחנו גם מפתחים קריאה מדעית, רפואית וביוטכנולוגית סביב צפת. הדברים הללו ייצרו זוזה של אוכלוסייה, אוכלוסייה חזקה. הדבר הזה יגרום כמובן להיצע גדול יותר של דירות, היצע גדול יותר של קרקעות, בתנאי שנעביר בכנסת את חוק התכנון. זה מחסום גדול מאוד שעדיין לא התגברנו עליו, אני מתכוון להתגבר עליו עכשיו.
הפריסה של רשת הכבישים והקרקעות, בשילוב של פתיחת רשת הכבישים והרכבות, בשילוב פתיחת הקרקעות, זה אמצעי כלכלי גדול לצמיחה, ומשרשר הרבה תעשיות מאחוריו, וזה גם מכשיר חברתי ראשון במעלה. כי האנשים שנמצאים לכאורה מחוץ לחדרה גדרה, ואגב, לכו תראו מה קורה בגדרה ובחדרה, גם שם קורים דברים מעניינים, אנשים מתחילים, נכנסים לתוך המעגל, הם פתאום, ערך קרקעות שהיה ביניהם, או איזה צריף, או איזה דירה קטנה, פתאום הדבר הזה מקבל ערך משל עצמו, מכניסים אותם למעגל העושר בעין, wealth. זה wealth creation. ובכן, זה הדבר השני שאנחנו עושים, ועושים את זה בצורה מאוד שיטתית, מאוד ברורה. אני מוסיף לזה גם דבר שאיננו פופולרי בין הכלכלנים, אני רוצה לייצר, קודם כל, שסתום לסגירה אפשרית של תעלת סואץ על ידי, או לעיכובים שם, על ידי הגשר הרכבתי, היבשתי, בין אילת, שבה אתם נמצאים עכשיו, לבין אשדוד. זה שווה לבטח את התעבורה העולמית מאסיה לאירופה. יש הרבה מדינות, בראשן סין, חברות סיניות שמתעניינות בזה. אבל בנוסף לכך, בהזדמנות חגיגית זאת, בוא נוסיף גם רכבת נוסעים. אני, הוסבר לי כמה זה לא כלכלי, אני חושב שצריך להבין מה המשמעות של הדבר הזה. זה ממנף את היתרונות הגיאופוליטיים שלנו, במיקום שלנו, שלא ממונף, וזה ייתן לנו גם אפשרות לפתח את הערבה, את הנגב, גם את אילת. ובכן, הדבר השני הוא רשת כבישים ורכבות בצד פתיחת הקרקעות על מנת להבטיח צמיחה, ואגב כך גם כמובן, לענות על צורכי הדיור והשיקון של אזרחי ישראל. נושא שלישי, בנוסף ל, אני אומר, סייבר, תשתיות תחבורה, אני אגיד טכנולוגיה, תשתיות תחבורה, אני מכניס את הנושא השלישי, וזה שווקים חדשים. שווקים החדשים בראשם אני שם את סין. הייתי שם, קבענו על מסגרת של G2G, ממשלה מול ממשלה, על מנת לאפשר לחברות ישראליות נגישות לבערך שני שליש מהשוק הסיני שנשלט על ידי חברות ממשלתיות. ובניגוד לדרכי הפעולה הרגילים שלנו, שבו אנחנו אומרים לאנשים, טוב, ניתן לכם מקסימום קצת ביטוח, ייצוא, פה אנחנו צריכים לתת, לאפשר לחברות שלנו את הכניסה בנתיבים פוליטיים, בנתיבים מדיניים, אל תוך תוכנית החומש של סין, או לצורכי תשתית יסודיים שלהם, לתת מים נקיים למאות מיליוני בני אדם, או לתת בריאות למאות מיליוני בני אדם שנכנסים עכשיו לערים, או לתת חלב למאות מיליוני בני אדם. אני מדבר על דברים קונקרטיים שאנחנו כרגע מדברים עם סין, על מנת לשלב חברות ומומחים ישראלים בצמיחה של סין בצורה מבוקרת. כן, זה שווקים חדשים, אני שם שם את סין, לא רק את סין באסיה, יש עוד. וגם אני מכוון לשוק מסוים, שזה אמריקה הלטינית, ששם יש שם צמיחה מעניינת וחשובה, וכמה וכמה מדינות שמעוניינות מאוד, כמו רבות אחרות, בשלושה דברים, כולם מתעניינים בשלושה דברים בישראל. טכנולוגיה, ועוד פעם טכנולוגיה. ואנחנו כמובן מעוניינים לשווק את הטכנולוגיה שלנו גם לשווקים חדשים, ויש עוד מקומות רבים בעולם שלא הזכרתי, אבל אני מציין את שני העוגנים הללו, הם מאוד חשובים לנו. אני ציינתי עכשיו שלושה תחומים מעשיים שדרכם אנחנו רוצים להביא לצמיחת התל"ג, להביא אותו לפחות לאותה 4% שנתי, יכול להיות ששנה מסוימת זה ירד, אבל אנחנו רוצים את הממוצע בין 4-5%, זה ייתן לנו את הצרכים הביטחוניים שלנו, החברתיים שלנו, החינוכיים שאנחנו רוצים כמובן לתת את היכולת לילדים שלנו להתמודד בעולם המחר עם הכלים הדרושים, ועשינו שינויים במערך החינוך, שינינו את המגמה, צריך להמשיך עם זה, בהתמקדות בתוצאות, תוצאות זה חשוב, עצם הציפייה לתוצאות מהילדים, זה מה שנותן לנו כמובן את היכולת לקבל מהם דברים, ואני לא הייתי סוטה מהדבר הזה, זה חשוב מהם כמוהו, וזה הוכיח את עצמו בהרבה מאוד מדינות. כמובן, כל דבר צריך להיות במינון נכון,
אבל הישגיות, הישגיות זה דבר חשוב מאוד. הישגיות, מצוינות, אלה ערכים שעמדו לנגד עינינו, בעצם היו נר לרגלי עמנו. ככה אנחנו הצלחנו, מהרבה בחינות. וככה אנחנו מצליחים במדינת ישראל, זה צריך להיות לנגד עינינו. אבל זה לא יעזור. אם רק נחנך את הילדים שלנו, ולא נאפשר להם נגישות לכלכלה תחרותית, זה לא יעזור. אז יהיו לנו אנשים משכילים שיהיו מובטלים. על מנת שכל מה שאמרתי יצליח, אנחנו צריכים להמשיך לאפשר את דרגות החופש בכלכלה הישראלית ליזמים, ופה יש שני דברים. קודם כל, מוכרחים לתחום את הממשלה. מוכרחים. אני לא מקבל שום דיבורים על שינוי, שאתה יכול לעלות ל-50% הוצאות מול התל"ג. יש אומרים אפילו במקומות מסוימים, בספרד זה קרוב ל-56%. כרגע זה ירד, כן, זה היה יותר גבוה. הדבר מסוכן מעין כמוהו, זה מביא לפשיטת רגל. אנחנו צריכים לשמור על אחריות פיסקלית. זה אומר, כמו בכל עסק, כמו בכל משפחה, אם אתה מוציא יותר ממה שאתה מכניס לאורך זמן, אתה בסוף תגיע לפשיטת רגל. ואנחנו לא יכולים לעשות את זה. אנחנו חייבים להוריד, והצלחנו להוריד, גם את הגרונות שלנו, מעט לעת הם תופחים, מורידים אותם. ומנגד, גם את החוב הלאומי שלנו, שהורדנו אותו מסביבות ה-100% לסביבות ה-70%, יחסית מהר, בפחות מעשור, ואנחנו נצטרך להמשיך את המגמה הזאת. זה אומר שני דברים. אחד, שליטה, ריסון על הוצאות הממשלה, לא לשבור תקציב, אנחנו לא שוברים תקציבים, אנחנו שינינו את החוק הפיסקלי, לא לרוחי תמיד, עם פרפורים בבטן, אני חושב שאנחנו צריכים להקפיד שלא נפרוץ את המסגרות הפיסקליות ולא נתפתה להגדיל את חלק הממשלה בתוצר הלאומי. יש לזה המון מצדיקים והמון הסברים. זו טעות. טעות, פשוט טעות. אין שום סיבה, אנחנו מקום עדיין מכובד וצריך לבדוק, להבטיח שהוא לא יעלה. ואולי ירד באופן מתון. זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא לא לחסות גרעונות במיסוי עודף. מי שחושב שאנשים עובדים, יש תיקונים מסוימים שאפשר לעשות במערכת המיסוי, אבל נטל המס לא צריך לעלות. הוא לא צריך לעלות. זה התחרותיות הגלובלית, חברות נאות ממדינה למדינה. אנשים נעים, במיוחד המוכשרים שביניהם, ממדינה למדינה. וצריך לשמור על רמת מיסוי סבירה. אם אתה שומר על הוצאות סבירות, אתה יכול לשמור גם על רמת מיסוי סבירה. זה יעד, מתנגש בו בעוצמה רבה הפופוליזם, שאומר שאנחנו צריכים כל דבר לעשות על ידי מיסוי גבוה יותר, כמובן של בעלי ההכנסה הגבוהה יותר, וכמה שהם, ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. זה מאוד אטרקטיבי. אני מעולם לא קניתי וגם לא פעלתי לפי ההיגיון הזה. לפעמים בלית ברירה עשינו תיקונים, כי המציאות הפוליטית כופה עלינו, אבל אני חושב שכיעד, אם אני מדבר בצורה הכי ישירה והכי ישרה, אנחנו צריכים לדאוג לריסון בהוצאות הממשלה ולמינון זהיר של מיסוי בכל התחומים על מנת להמשיך את הצמיחה. כי בסך הכל שיש לך צמיחה של 4% או 5%, אתה מקבל את המיסוי הדרוש גם עם שיעורי מס נמוכים יותר. דעתי לא השתנתה בעניין, אבל אני חושב שהזמנים מוכיחים את צדקת תפיסתי, שהיו לה, אגב, הרבה ויכוחים גם בכנס קיסריה. עכשיו יש דבר נוסף, וזה כמובן שאלת התחרות. אני חושב שבעיניי זה הדבר החשוב ביותר, כי התחרות מבטיחה, התחרות אמיתית מבטיחה גם את חלחול היתרונות של המוצרים והשירותים לרמה של האזרח הפשוט, ודווקא לשכבות הנמוכות יותר, שהן תלויות הרבה בהוצאה, וכשהם יכולים לקנות מוצרים או שירותים במחיר זול יותר, להם זה הרבה יותר חשוב מאשר לשכבות העשירות יותר. ולכן התחרות זה כלי גם כלכלי וגם חברתי ראשון במעלה. וכאן אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לשאלה, מה מונע את התחרות? במדינות שונות, כולל במדינתנו. הריכוזיות הייתה לפעמים ריכוזיות ממשלתית.
ואחר כך הייתה ריכוזיות הסתדרותית, ואחר כך הייתה ריכוזיות פקידותית, או שילוב של הדברים הללו, אבל יש גם ריכוזיות קרטליסטית, או מונופוליסטית, של בעלי הון פרטיים. אני מאמין באנשי העסקים. אני מאמין שהקטר והמנוע שלנו זה הסקטור הפרטי. אני מאמין בעסקים קטנים, שאנחנו צריכים לדאוג לרווחתם ולעזור להם. אבל בכל מדינה, וזה נכון גם במדינה שלנו, השתמשו קרטלים. הקרטלים האלה עושים יד אחת, עם פקידות ועם חוקים ועם בירוקרטיה, עם כל מיני הסברים וכל מיני מפרשים. ואני לכן החלטתי לפני שנים אחדות, בקדנציה הקודמת, להקים ועדת תחרות. זה לפני ההפגנות, לפני טרכטנברג, כי זה התפיסה שלי. אני רוצה תחרות. אני לא רוצה מונופולים, לא ממשלתיים, לא הסתדרותיים, ולא בסקטור הפרטי. ואם אני מפריט, אני רוצה להפריט לתוך תחרות. אני רוצה תחרות כמה שיותר. ובכן, כדי להבטיח את זה, אנחנו מעבירים עכשיו את חוק התחרותיות. אני מפנה את תשומת לבכם לספר חשוב של כלכלן איטלקי, יושב באמריקה היום, בשם לואיג'י זינגאריס, והוא באמת עושה את ההבחנה שאני עושה אותה בין מה שהוא קורא פרו-מרקט ופרו-ביזנס. פרו-מרקט זה אומר גם העסקים וגם הצרכנים, ופרו-ביזנס נוטה להתגבש סביב עסקים גדולים, שאין לי שום דבר נגדם, אבל בוודאי אם הם מתחילים לחצות את הקו של קרטלים או מונופולים, יש לי הרבה מאוד נגדם. לכן אני מנסה לפתוח את השוק לתחרות, גם לתחרות ביבוא וגם לתחרות בפנימית. והדבר הזה הוא לדעתי אתגר מאוד מאוד חשוב בכל המדינות. בכל המדינות, אבל קודם כל במדינה שלנו. מדינה קטנה מאוד, לכן השוק, חברות קרטליסטיות או מונופוליסטיות, משתלטות על חלק גדול מאוד, ואין חמצן, לא נשאר חמצן לתחרות של אחרים. מונופולים מסוימים הם בלתי נמנעים, אבל הם מעטים מאוד, למשל בעברת חשמל, אבל לא בייצורו ולא בחלקים אחרים של המערכת הזו. לכן, זה הכיוון שאני מאמין בו. טכנולוגיה, תשתיות כבישים וקרקעות, שווקים חדשים, בראשם סין, אבל לא רק, אחריות פיסקלית, בצד מיסוי זהיר ותחרותי בעולם, ותחרות פנימית שמובטחת על ידי רידוד המונופולים והקרטלים. אני כאן מעלה על רגל אחת, אבל עבור וידאו זה הרצאה או מצגת ארוכה, אבל אני חושב שהדבר הזה הוא חיוני. אני חושב שפה גם היסודות לצמצום הפערים. קודם כל, צמצום הפערים על ידי פריצה לצפון ולדרום וביטול סוף סוף של הפריפריה, זה עומד לקרות, זה קורה. מי שלא מבין את זה, זה קורה. אומרים, מתי זה יקרה? זה קורה עכשיו. ומה שאתם תראו בנגב, סביב באר שבע, בדיבונה, בערד, בעוד שנים אחדות, לא יהיה דומה למה שאתם רואים היום, מטעם הכוחות הגדולים שאנחנו מכניסים לשם. וזה קורה גם בחלקים מהגליל, כרגע בדרום הגליל, אבל זה ימשיך ויתרחיב. יש לנו גם דברים אחרים לעשות, בייחוד בתחום החינוך, והחינוך למצוינות בצד כלכלה חופשית ודינמית, זה המפתח, הדרך הטובה ביותר לצמצום פערים. כמובן שפירות של הצמיחה אנחנו נותנים לא רק לביטחון, אלא גם לעזור לקשישים, שהם מחוץ למעגל התחרות, גם לעזור לניצולי שואה שמספרם הולך וקטן, וכדומה. לעזור לילדים במצוקה. אבל אני חושב שהמתווה הזה הוא מתווה נכון. הוא מתווה אפשרי, והוא מתווה שאני מחויב לו, ושנמשיך להוביל את מדינת ישראל לאורכו. לאורכו במעלה. יש לנו אפשרות להיות, אני מאמין בזה, להמשיך להיות אחד מסיפורי ההצלחה הגדולים, בכלכלת הידע של המאה ה-21, אנחנו שם, ואנחנו נטפס מעלה במעלה ההר. תודה לכם.